אנשים, מה קורה? זה שוב פעם אני ניקיטה, וזה ולוג מצא יום 10. למה אתה משנה את הקול שלך? כדי שיהיה לי קול כמו של מיכל. מיכל כרגע רוצה לערוך, אז היא אמרה, טוב ניקיטה, אתה תעשה את העבודה שלי. מה אני אומר? בזמן שאני עושה גם את העבודה שלי, אז שנינו עובדים בשבילה תכלס. אבל מה אני עורכת? את עורכת ולוג מצא יום 9. נכון, של הליל סדר. קישור בתמת מידע אם לא ראיתם. אז אנחנו קמנו היום ממש מאוחר, ב9:30. כאילו, אני כל כך הרבה זמן, גם ניקיטה, שלא קמנו כזה מאוחר. זה כמעט 10! הלכנו לישון ב-12 ומשהו, ולא שמנו שעון מעורר. ליל סדר היה כיפי. איך זה להיות עם משפחה? אומנם שלי, אבל עדיין, הרגשת כאילו שאתה חלק מהמשפחה? פשוט, המשפחה שלך ברוסיה, אז כאילו, זה הרגשה שונה. הייתי כבר, חגגתי איתכם פסח. פעמיים. נכון, שכחתי. אני עכשיו אלמד לאוניברסיטה. הוא הביא מחברות, ראיתם איזה מסודר. מחברת. וספר לימוד. כל הכבוד! וזה הדבר הכי מדהים שראיתי בעולם. אפשר למעוך אותו, הוא פשוט חוזר לקדמתו. סקושי! כמה זמן לא הייתי על הרקע הזה. כאן הייתי עושה בסגר הראשון את כל הספורט שלי. חבל שאין לנו חצר. חצר זה הדבר. אני מקווה שיום אחד שאני אקנה בית ביחד, אז יהיה לנו או מרפסת או חצר. בוא אני אראה לך את מה שאמא שלי מגדלת בגינה. יאללה. אני אף פעם לא הבנתי למה צובעים את זה בצבע לבן, את הגזע. אני יודע למה. כדי שנמלים וכל מיני ג'וקים כאלה ואחרים לא יאכלו אותו. עץ לימונים. אמא שלך מביאה לנו תמיד שקים ענקיים של לימונים, ואז אין לנו מה לעשות איתם כל כך. זה טוב, זה נחמד, אבל זה יותר מדי. טוב, אמא שלי מאוד אוהבת לימונים, יש כאן איזה כמה עצים של לימונים. יו, אני מתה על הסולם הזה, הוא כל כך כאילו... פוטוגני. כן! אני יודע שיש לכם, לכל הבנות יש מלא תמונות פה בחלק הזה. כן, בגלל הסולם הוא ממש יפה, אפשר לצלם איתו מיליון תמונות. תעשה לנו פה, אז תן לנו את זה, כן, give it to us, וואו. מה, אתה יודע אבל שזה פינטרס. זה כן. יו! יו, אני צריכה לצלם עליו תמונה, הוא ממש פוטוגני. אולי ניקח אותו לבית שלנו? יאללה. איי, לא, הוא לא ייכנס לי לתיק, בעיה. אה, איזה בסה. זה מה שאמא הביאה לי פעם קודמת. פומלות. או, נפלו מלא פומלות. יואו, פלפל. אומייגאד, אשכרה. החזיר הקטן והחמוד הזה ענבל הכינה בחוק קרמיקה כשהיא הייתה ילדה קטנה. זה ניקיטה, וזה העץ זית הכי גדול בחצר. אולי יפלו לנו... אין מלא. זיתים מלמעלה? זה יהיה גשם של זיתים? יאללה, בוא נקפוץ. סתם לא. לא, לא, אל תרים אותי. רקפות, יו, איזה יפה. אסור לקטוף את פרחי הגן. זה מה שאני עשיתי בחוק קרמיקה, בלי הכובע הזה. אני זוכרת בזמנו שדמיינתי את בריטני ספירס, אבל... יש משהו. לא, זה לא דומה לה, בכלל. קיצר, ראיתי ביסודי, הכנתי את זה בחוק קרמיקה. כמו שאתם רואים, אני לא כישרונית. זה האוזניות, אבל אני לא יודעת לעשות אוזניים. אבל תראו איזה עיניים מפחידות. ותראו את הפה. השיער נראה כמו איזה נחשים. עשיתי פה פוזה כאילו אני מגניבה. אנחנו כשהיינו ילדות קטנות. אתם זוכרים שהייתי מצלמת על הספרייה הענקית הזאת? לא מעט סרטונים. אני צריכה לעשות אבל ככה שיראו כאילו זה לא נגמר. אוקיי, זה לא, זה כן נגמר. לא, לא, זה לא נגמר, הנה. לא, זה לא נגמר, זה אינסופי, זה כזה מגיע עד לשמיים. לכל הכיוונים אבל. זה גם אצלכם בבית, כי זה אינסופי. אתה מגיע לכל הבית. אוקיי, מגזים. גם את הצו הזה אני עשיתי. וואי, איזה פרצוף חמוד יצא לו. עשיתי את הצו הזה בשנת 2009. שנה לפני שעליתי. הצו הזה בא לי בסיוטים. חברים, פה זה המחסן. מה אתה עושה פה? או, מה אתה עושה כאן? זה הבית שלי. מה? לא נראה. די, אני בעלם. זה הכיסא שלי וזה המיטה. זה הבית. אני לא יודעת כמה מכם צפיתם בסרטונים הראשונים שלי ביוטיוב, אבל הסרטון הראשון שלי ביוטיוב, גם עוד כמה ראשונים, צולם על הרקע הזה, כאן מאחוריי, כאן ישבתי. אני לא מאמינה שכאן הכל התחיל בתוך המחסן של הבית.
אז תבינו, בגלל שכל כך התביישתי ולא רציתי שאף אחד ישמע את עצמי מדברת לעצמי, שלא יחשבו מה, למי היא מדברת, כי אז לא סיפרתי באמת להורים שלי שאני מצלמת סרטונים ליוטיוב. אז פשוט באתי למחסן, אמרתי, טוב, כאן יש הכי הרבה שקט. הסרטון השני שלי זה פעם ראשונה שפניתי לקהל ואמרתי, היי נשים, מה קורה? אני מיכל, משהו כזה. ומשם זה התחיל בשוף פעם, אני מיכל. נכון. אני מרגישה עכשיו את האנרגיות של מיכל בת ה-18. פה עשיתי, אם ראיתם תגידו לי, את כל הסרטונים של איך להיות שחקן. בא לי לחזור לאחור. אבל אז אמר שאני לא אהיה איתך, אז לא. קבלו את מיצי החתולה, והנה עוד חתולה. זה החתולי חצר שלנו, שאימא שלי אוהבת לטפל בהם. הם מסתובבים כזה חופשי בחצר או ברחוב. ניקיטה קורא לחתולים. אני כמו הארי פוטר רק בחתולים. הארי פוטר קורא לנחשים? כן. יפה. איזה זיכרון יש לי. טוב, לא מזמן ראינו. ראיתי את הסרט הזה כל כך הרבה פעמים. והן עושות, מה הוא רוצה מאיתנו? לא, להפך, הן מתעניינות בזה. זה הצליל שחתולות אוהבות. איזה מומי. נראה לי זוכרת אותי. השנייה כזה לא אוהבת אותנו. זהו, מה? נפרדנו? אני לא מאמינה, חשבתי יש בינינו חיבור. אז אני וניקיטה עכשיו חוזרים הביתה. ניקיטה יושב ליד אבא שלי שנוהג. יאללה, באוטו עם מימוש, מה יש לך לספר? המזוודות מאחורה, אני החלטתי שאני עוברת לגור עם ניקיטה ומיכל. הם ממש ביקשו ממני, הם כל כך רוצים שאני קצת אייעץ להם. זה כמו סופר נני. את אופרה נני. עכשיו אני דומה לך. אם אני יפה, אז את דומה לי. את מאוד יפה. ממש. את תמיד יפה. אמא, מה את מורידה לעצמך? יחתי תרימי, יחתי. אני יפה. את יפה, אני קופה. אני קופה ואת יפה. רוצה לעשות להם ASMR? ממש כיף ללמד בזום. את צריכה ללחוש. אני מתחילה את השיעור שלי, ואז אני שואלת את הסטודנטים מה שלומם. לא, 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 הנה, הבאתי תפוח. אתה רוצה לעשות ASMR עם תפוח? יאללה. שימו לב, תפוח רגיל, תמים, ירוק. אני לא אוכלה, זה קורה. רגע, שאני לא אחנק, אני תכף לוקחת עוד ביס, חכו. אם היית פותחת ערוץ, איך היית קוראת לו? החיים על פי אופרה. אופרה מבשלת. תכתבו לאמא שלי לפתוח ערוץ. כן, תכתבו בתגובות. אבל מי יערוך לך את הסרטונים? את לא יודעת לערוך. צריכי ללמוד. אז באמת אני אשמח לשמוע ייעוץ מכם, כי אני רואה שהרבה מכם פותחים ערוצים וכל הזמן בתגובות כותבים. פתחתי ערוץ, נניני, נננן, החתול מבשל, עוגת שוקולד, הכלב שלי בישל כדורי שוקולד, החתול שלי התחיל לרקום רקמות רומניות, וכן, תעזו לי לייק, אני בתשע, פתחתי ערוץ, אז הנה, אז גם אני, בת 90 עוד מעט. מה, את לא? 92, נו. אוקיי. 102. יופי, הלוואי עליי בגיל 92 להיות כזאת אנרגטית. אני אומרת, בואי לבלוג אצלי, מבשלים עם מיכל ואופרה, נעיף את ניקיטה מהבית. לא. בואו נרחל עם אופרה. זהו, זאת הפינה שלי. בואו נרחל עם אופרה. אני אספר לכם על סופרים, דברים כאלה שהאוזניים, מה, ההורים יסתכלו על האוזן ויגידו לכם, מה קרה לאוזן? היא נהייתה אדומה. פשוט דברים שאתם לא תאמינו. בואו נעשה פה זאת. תעשי ככה. עכשיו תעשי ככה. עכשיו תעשי... אולי יקחו אותך ואותי לקמפיין כמו שלקחו אותנו לסופר פארם. ממש. אמא ובת, מדוע? את רוצה לעשות איתי קמפיין? כן, בוודאי, בוודאי. אז אם אתם רואים אותנו ובא לכם אמא ובת, אז בבקשה. למים, כן. אז אני פונה לכל חברות המים המינרליים, אני פונה לכם בתחינה, אנא, קמפנו אותנו בקמפיין מים, קמפיין שיק, איזה כוס מים לרוויה. יש לנו גם בחור יפה תואר, עיניים כחולות, הוא מגיע ממקום של מים, מנהרות, הוא מקסים, אז אנחנו ניקח גם אותו. ואם תרצו את מיכל וניקיטה לקמפיין, אני מפרגנת, אני אעמוד בצד ואני אמחק כפיים. ואני רק אתן לכם את חשבון הבנק שלי כדי שאת התזרימים תזרימו אליי לחשבון. אוקיי. בקטנה, איזה מיליון, מיליון וחצי, הכל בסדר. ממש. אוש, אל תראי את הסרטר שלי ככה, די. יאללה, תעשי דאק פייס.
אני גם מזל דגים, אז בכלל דאק פייס. או, אני מוזניים. מה ההתאמה שלנו? מיכי, הבאתי לך פרח. וואו, איך יפה לי? מתאים? מאוד. יו, זה ממש יפה לך. מה הקשר מה? היא מרגישה כמו עז. כן, מתאים לי. פוקיטו. פור פאבור, כי תה פרסס, מי אמור? פרסס, מי אמור? יו תה קיירו. כי תה פרסס, ננה? כי תה פרסס, ננה, מחיקו. יפה, מה, את יודעת ספרדית. פור פאבור. יש קטע כזה לאמא שלי לצלם כל דבר שהיא רואה, היא עכשיו מצלמת את כל הדרך. יש לה מיליון תמונות בגלריה. יש עוד משהו שאת רוצה לגלות ולא גילית? יופי, גם אני חמוד. לא, לך לישון צהריים חמוד. אוי, יש לך ליכוך באוזן. תחבקי אותי. בוא. אני רוצה להיות הבן שלך. תודה, תודה. אני מסתפקת במה שיש, ברוך השם. קחי אותי הביתה שלך, אני לא רוצה להיות פה. אני סובלת מכם וניקיטה. לא, לא. רגע, אני חטאת לו באף. לא, יש לי נזל, אתה עושה לי. פין, פין, פין. שמחת. איזה יופי התלבשת, איך היה ליל הסדר? שנייה, הוא אומר לי משהו. לא טוב לי כאן, לא, הוא אמר שממש טוב לו ושהוא גמר לכם חבילת מצות. מה? איך תעשה קאקי? שתית מים? מה? שתית 4 כוסות יין? מה? וואי, שובב. שובב. לא, מה אתה? מה מילה? תנשקי אותי, בובה. עזבי את בעלך, בואי אליי. נשקי אותי. נשק אתה אותי. טוב, זה כבר קרינג'. היא האמא הכי זורמת בעולם. הוא מוציא גרפץ, הוא מוציא גרפץ. אה, הוא תינוק? תינוק. הוא שתה דייסת מצות, ושלא תהיה לו עצירות טובה. סגרי. אני בורח הצילום. את רוצה אותו? לא, אל תזרקי אותו. לא, אני לא, נראה לך, הוא יישאר פה. אוקיי. אבל אם את ממש רוצה אותו, אני אתן לך אותו. מה אני אעשה בו? לא יודעת, את אוהבת אותו. ביי ביי. נהניתי. תמסרי נהניתי דש שבאתם. לעצמך. דש אופרי. אה, זאת אני. כמו בחתונות. שמח. טוב, זהו, יאללה, ביי. רק טוב. ביי, להתראות. להתראות. להתראות, ניקיטה. שמח. אימוש ואבוש הביאו לנו את המתנת חג הזאת. יש כאן כל מיני סירים. אז עכשיו אנחנו נפתח את זה. שליף שלוף. מוש מוש. מה זה? זה לפלפל. נראה טוב. סיר גדול יותר. אח התאום של המיני. אבא והבן. אחרון חביב, מחוות. צבע אדום נראה אש. תודה רבה לאימא ואבא שלי. תודה. אני לא הבאתי להם מתנת חג, עכשיו אני מרגישה רע עם זה. אבל לעצם זה שבאנו, הם כבר סמכו. פינת הדבר הטוב, הפעם של עמית אמרני. הדבר הטוב שקרה לי, אני ואחותי נתנו לחתול אוכל וחלב, ואולי אנחנו מאמצות אותו. יואו, איזה התרגשות. כל הכבוד לכן, אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, ואם כן, אתם מוזמנים... להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לשים לייק לסרטון, לצרף אותו לחברים שלכם כשאתם מדברים איתם בוואטסאפ. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו מצה ברייט. שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.